יש פה שומר ראש. שלום, שלום. טוב, תגיד כמה מילים. לא רוצה. נה. זה הכל. מה שלומכם? בסדר, מה שלומכם? בסדר? ממש בסדר. אתם מסודרים? הכל בסדר? הזהרה לגבי הדבר הזה. זה שמאחורה. זה אף. ככה אמרו לפחות עובדי החוף. שבפריצות רוח חזקות הדבר הזה מתגלגל. כל הדבר הזה. כל הזה מתגלגל. יש לנו משהו לסדר אותו. לא, לא, בסדר, אני סתם אומר שזה פשוט הזהיר או שזה מסוכן, יכול פשוט להתהפך. לא, נטפל, אנחנו כבר התחלנו שאמרת לנו בקבוצה, אנחנו כבר התחלנו כמה דברים. עברנו את זה כבר בעבר, זה לא סיפור חדש, הרי גם ב-19 היה לנו... כן, אבל מי חשב למעל 100 קמ"ש? עוד פעם, 100 קמ"ש אנחנו מדברים על הפריצות, זה לא באופן קבוע. דבר שני, הרי שנותנים תחזית, נותנים לא לנקודה ספציפית, בוא נגיד למחנה שלך, נותנים נקודה לכנרת ל-9 קילומטר. נכון. זה יכול להיות אצל מישהו 70 קמ"ש, אצל מישהו 100 קמ"ש, לא, 120 הוא לא יהיה, זה בטוח, אבל בכל מקרה. נכון. לא חובה, אבל עדיין גם 70 קמ"ש, סליחה. זה לא... זה משהו. אני אומר לך... גם 50 זה משהו. כן, כן. איך? הרי אתה הייתם גם ב-19, נכון? ב-19 אתה הייתם. 2019. רק עכשיו. כן? אני ב-2020 הייתי, והשם. שתי אלה של השנה שעברה, את הקטן שעכשיו. הוא היה לפני, הוא התחיל לפני הרבה זמן. עם הקבוצות אחרות כמובן. עד שבניתם קבוצה משלכם. כן, פשוט אחד הוא לא יכול להגיע. זה מי שבדרך כלל היה מגיע מחול. מרומניה. בסה. זה מה שיש. אין יותר. אין. טוב, בכל מקרה, גם החבר'ה מרוסיה רצו להגיע, גם מבלרוס רצו להגיע, גם מאוקראינה רצו להגיע. כולם ישבו על המזוודות, מה שנקרא, ובסופו של דבר... יושבים איתו בוואטסאפ בערב, בא לו לבכות. תעשה לו זומים. דייק בזום, מה שנקרא. זה מה ש... נעבור את התקופה. נעבור את התקופה. לא, זה העיקר שאנחנו נעבור את זה בריאים, ואז... יהיה, אני חושב שיהיה בסדר. ואז בוא נגיד בקרפיון הגליל 2022, נשב ונזכר בזה. נרים כוסית, נגיד, עברנו את זה. כן, עברנו. ונעבור ב... נגיד בקלות. לא, בקלות כבר לא. לא, תשמע, בסדר. לא, מבחינת הבריאות אני... טוב, בסדר, חבר'ה, תחזיקו מעמד. תמשיכו לעבוד קשה. אל תשנו בלילה. לא, האמת, היה לנו את המזל הזה. אצלכם גם דייג לילה? רק לילה. אצלכם? יום כלום, רק לילה. כן, זה נראה לי שכל החוף הזה ככה עובד. אני לא... לא, רק שיהיה, זה מה שאני... כן, זה לא משנה... סתם דוגמה, הם ביום, היום התחילו, הם התחילו טוב. ביום. אנחנו כלום ביום, רק בלילה. בואו נראה, זה... ואתם עומדים, תסלחו לי, 20 מטר מהם. זה... אנחנו ממש קרוב, ו... הם קצת בלקסון. קשה להם, יש להם דברים כאילו בים. ממש קטן אצלהם. כן? ממש קטן. אני רואה את הזה במים, אם אתה מסתכל. לא, שמתי לב על ה... כן. והם לא יכולים לזרוק. כאילו, אנחנו מה זה צמודים? צמודים... טוב, עדיין זה עוד לא צמודים, אתה לא היית באליפות העולם. צמודים. שם אתה יושב אחד על השני בכלל. לא. הסתכלתי מה שהיה רק שנה שעברה, היה לנו... נו, כן, אבל עוד פעם, אל תשכח שלא, גם המפלס היה יותר נמוך שנה שעברה. הוא מאז עלה בערך מטר עם משהו. כן.
טוב, נראה. לא, היה מה זה תחרות קשה שנה שעברה? כן. כאילו, מה זה? אם תיקח בחשבון שאנחנו עד שקילת בוקר, בעצם כולל שקילת בוקר, עשינו את כל מה שעשינו בכל התחרות של ה-2020. אני אמרתי לאח שלי, היינו במקום השני שנה שעברה. כן. ואמרתי לו, אל תשכח, ביום אחד לקחת הרבה יותר מחצי שתפסת כל השבוע. נכון, אז נכון. אז ראינו את זה. אז הכל התהפך עוד לא פעם. הטבלה, אתה יודע, היום זה לא אומר עוד שום דבר, רק... בקושי יום וחצי עברו. כן, זה כלום. ואנחנו, טוב, והבעיה שזה היום השלישי שבדרך כלל הוא הכי טוב אצלנו, הוא נופל על יום רביעי. כולם אומרים את זה. כן, נו, אבל אתה יודע, כאילו, אולי אתה אנחנו... אתה פותח את הזה פתאום את הגבול. אולי אנחנו טועים. אולי. תשמע, תהיה בעיה לזרוק, נכון. להכיל, בעיה. אבל יכול להיות שהדבר הזה של רוח לכיווננו, זה כאילו ידחוף את הדגים לכיוון החוף. וטוב, בתנאים מאוד קשים. כולנו נעבור יותר לאור. ואז אתם תדוגו פשוט, כרגע דגים בכל מקרה, כמעט כולם בעומק. ויודעים את זה, 200-250 מטר. ויש סיכוי שזה עם הרוח, זה יעבור לפה. נקווה מאוד. אז תצטרכו לעבוד קשה. כולנו נקווה. אני פשוט תנחומיי לשופטים, מה שנקרא. כי במזג אוויר כזה לשקול זה סיפור. ואם יהיה עוד גשם... עוד יותר. אבל שיהיה ככה, בשביל מה באנו. זה מה שאני רוצה, להפריע להם כמה שיותר. זה נכון, נכון. אני אומר, אני לכל קבוצה אומר, אני מאחל לך בלי הפסקה לצלצל למחנה השופטים. למאיה. לא אליי, למאיה. טוב, תודה חבר'ה, תמשיכו. תודה לך. ואחר כך אני אשלח את הקיצורים לשידורים האלה בפייסבוק, יכולים לשתף את זה לחברים. בסדר? שיהיה לנו... יש לך משהו... אוכל? לא תגיד. לא, כאילו... זה טירס? הבנתי. טוב, בסדר. תודה רבה. תודה לך. תודה לכל מי שצפה בסטרים, ומי שיראה את זה אחר כך, ונתראה בשידורים הבאים. תודה וביי.